שלום רב לכם וברוכים הבאים, ערב טוב. חצי גמר גביע המדינה בכדורסל. הפועל ירושלים פוגשת את הפועל באר שבע דימונה. חצי גמר גביע המדינה מגדל, עכשיו שוחמן. עטיפת כדור נהדרת, כל הדרך עד הסוף, גומר את זה בשתי נקודות. זוסמן. שבע עכשיו עם לואיס. נשאיר אותו לשוחמן. עושה את הכניסה הזו עד הטבעת, הנה התיקון, קבוצה פשוט בכל מקום, רגליים קפיציות, קריס בנקסטון, והוא חוזר וויליאמס. הוא שם מהירות שהוא טס את המגרש, שולח את זה, וג'ונסון מסיים את זה יפה יפה. קריס ג'ונסון וג'קורי וויליאמס לא רק יצרו צבע שהוא כבר לא חדיר לבאר שבע, אלא תראה את המהירות ששניהם עוברים את המגרש ומובילים התקפת מעבר. אתה לא הרבה פעמים עולה רואה 4 ו-5 עושים את זה בעצמם. ירושלים עכשיו עם ההתקפה. הנה ג'ונסון, יופי של כדור. ההתקפה של ירושלים. וויליאמס מקבל את זה, כדור נהדר, תראו את הנעת הכדור לזוסמן מהפינה, כדורסל יפה יפה עכשיו במהלך הזה של הפועל ירושלים. לואיס שולח את זה עכשיו, קולשוב רוצה, לואיס, הנה קולשוב, אבל כבר נסגר ניסיון מרחוק, והשלשה הזו נכנסת לבאר שבע, שרפילד תופר אותה, זה רק 6 לירושלים. באר שבע יכולה להשפוט את התוצאה עכשיו, שרפילד לוקח את הכדור הזה. מכניס אותו פנימה. אנד וואן. באר שבע מתפוצצת בדקות האלו. בנקסטון שם מצליח גם לשחות עבירה. ג'ונסון לדוברת. לייזר נע שם. דוברת עם 7 שניות לזרוק. מדייק. יפה. וילדר ספידי סמית. 6 שניות לזרוק. מעיף את זה, וכל היה, ביקשת, קיבלת. כן, יש לו... אנחנו מכירים את האחוזים שלו בדקות אחרונות, בשניות אחרונות. לואיס, 3 שניות, 2 שניות ל-3, נכנס! פועל באר שבע דימונה, צולחת את המחצית הזו, היה רגע אחד, סוף רבע ראשון כבר היה 10, היו כמה רגעים שאמרת, במעמד צד אחד, ממש ממש לא. לואיס בפינה, לא שרפילד, גן. תחד הטבעת, שם גם את זה, ושוב מוצא עבירה. קרינגטון מצטרף, גם טיוס, הולכים לרנדול, באר שבע כבר מסודרת. טיוס רוצה את הכדור, ג'ונסון, הנה הנקודות. לדוברת. לזריקה מרחוק, והכדור הזה נכנס, פנטסטי. יופי של תרגיל אאוט, יופי של תרגיל אאוט. הם שם עם קרינגטון. זה אותו, 7 שניות להתקפה דוברת, שוב קרינגטון על השמירה, ידע שזה שלו, על אוטומט. סמית עכשיו עם סגל, קורנליוס 3, בחוץ. עוד כדור חוזר של ירושלים, טיוס גומר עם יד, וגם עבירה של גנט. גנט ללוי. כדור טוב לגנט שגומר את זה עם השתיים. אליו, 7 שניות לזרוק. זוסמן שם נותן גוף, מסתובב, שמע, הוא פשוט פנטסטי. לא, הוא שחקן התקפה נהדר. 67, 63, באר שבע בטירוף עכשיו. הנה הוצאת הכדור, לואיס מקבל אותו מול זוסמן. שרפילד מרחוק, בום! לא יאומן. ספידי סמית עכשיו להתקפה. מכניס אותו שוב וויליאמס, לך סתם! ירושלים פשוט מול סל מחושב ובצד השני, זה נכנס! באר שבע ביתרון, 68, 67 להפועל באר שבע דימונה. מדייק, היתרון חוזר לירושלים. ירושלים עכשיו עם רנדול, משאיר את זה לספידי סמית. זוסמן מרחוק, בום! ווינר שוט של זוסמן, זהו, הפועל ירושלים, מעפילה, נגמר, גביע המדינה מגדל, 20-24, 74-69, ניצחון על באר שבע שנשארת עם המחמאות, אבל ירושלים מבינה, היא עשתה את זה, זה לא יספיק לגמר.